באוקראינה יש את רבנו וזכותו תגן עלינו ורוס הסנה אליו כולם עולים ותיקונם שם את המלים רבי נחמן לנו הבטיח מי שיבוא אליו תמיד יצליח להוציא מי שאול תחתית כל מי ששקר בקרקעי וכל העולם יודעים איזה אורות בית בית זה רבנו קודש קודשים בואו כולכם לראות ניסים ונפלאות ביחד בואו ניסע כבר ולנו נכון ניסן לאומן את רק ישמלנה? חדשות נערך נחמן, נחמן לאומן, בית בית של המפיצים, צוות הוראות. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחת העמים. תעשיק את זה בשתי ידיים. אם רצון מפנה משהו שיקוע דינים על גבורות הקשות מעל. שלום בן רחל. שלום בן רחל, ומה לשתו? שולה בצים, רבה לידים, על ידי פן עליון, שהוא חסדים גדולים ורחמים, גבורים ופשוטים, שאין בו דרום ודין, כלל אמן. אמן. ברוך השחר רפואה שלמה בכל יחד, בכל גידיך, אין נער רפנה לא, אין נער רפנה לא. רפואה שלמה, רפואה את הנפש ושוקעת הגוף, ושתזכה להיות בריא ושלם, אבל בסדר. כפיים כדי להמתיק את הדינים השם
שמחה ומכניס רק את כל מה שעליך עובר ואז תראה הכל כאן מסתדר אז בוא אל הצדיק ונתחזק רבנו כל הזמן רק מחבק תשכח את כל מה שעליך עובר ואז תראה הכל כאן מסתדר וכעת שורק אני על האמת עכשיו אני מכה על חטא ורוצה תיקון כללי ואומן יש לנו צדיק רחמן אז לא הכל מעל הזמן זהו רבנו נחמן אז בוא אל הצדיק ונתחזק רבנו כל הזמן רק מחבק תשכח את כל מה שעליך עובר